בר מצווה עם סטייל. תשכחו מהצדפה ותקיעו את סלט הבר מצווה הכשר הראשון שהפך ללהיט ברשת. מה אתה דובר רבה רפאל? תפילינו שמע ישראל. איך הופכים נושאים כמו דת, בר מצווה, עלייה לתורה לסוג של להיט ברשת? בואו תקיעו את קליפ בר מצווה שעשה את זה ובגדול. It's been so long that we're waiting for this night for Raphael to grow up to 13 years of life. And we know how much happiness and joy his parents are getting every day from this lovely boy. Matando de la את הצופים שצופים בבית פשוט, זה מאוד יפה, אני פשוט בגלל שמאוחר בלילה, אני לא רוצה שיתעוררו. אבי פיאמנטה ומנדי כמובן, הבן, שבאמת הפכו נושא כמו בר מצווה לדבר הכי מדליק בסביבה. מה הסיפור מאחורי הסרטון? הסיפור שהוזמנתי לנגן בבר מצווה של ילד בסינגפור ששמו רפאל. כן. והילד הזה הוא לומד ב... במקום שהרבה חבר'ה בכיתה שלו אפילו לא יהודים. והוא הגיע לחגוג את הבר מצווה. האבא ביקש שנעשה איזה משהו שכולם ירגישו נוח וירגישו בסדר בבר מצווה שלו. כן. אז מנדי כאן נכנס לתמונה. מנדי הוא הבן שלך, צריך לומר. מנדי זה הבן שלי. הוא גם בכבודו ועצמו זוכה תחרות כוכב נולד היהודי, תחרות מכובדת וגדולה. כן. זה סוג של מיני טייב של חופשי הכיפות, נכון? כן. זה... ותשמעו, אבל הסמלים בסרטון, סרטון הבר מצווה הזה, הם סמלי התמערבות, נקרא לזה ככה, חריפים, ראפ, פרקור, ברדק, דברים בכלל מתורות של גנגסטרים. זה הולך יד ביד עם יידישקייט כזה. בר מצווה זה זמן מאוד סמלי. כן. שבו יש לכל בן אדם נפש אלוקית ונפש בהמית. הבהמיות זה כל הדברים שאתה מתאר. כן. ואיך הצד האלוקי בא ומנסה לכבוש. וכאן הבאנו את זה בסמלים מיוחדים. הבנתי. אז במקום להילחם בבהמיות, אמרתם בואו נצעד איתה יד ביד. בואו נעלה אותה. נעלה אותה למעלה. מנדי, אתה תגיד, אפשר לנהל כוכב, קריירה של כוכב זמרה כזה, אתה יודע, אתה זכית בכוכב נולד היהודי, נכון? כן. אפשר לנהל קריירה מצליחה רק על הקטע היהודי? אני חושב שכל הגדולה של כל הקליפ הזה, זה איך שהצלחנו להכניס את כל זה, ועדיין קולטים את ה... את הנקודה שניסינו להכניס, שזה בעצם... שזה בעצם כל התוכן היותר יהודי. כן. וזה כל הגדולה, וזה הרעיון, ואנחנו מקווים שכאילו אנשים יקלטו את זה, ולהפך, שלא יבין, שיחשבו כאילו איך אנחנו ירדנו לכזאת רמה. כן. להפך, שלקחנו את כל זה, ורק העלינו את זה, ו... יפה מאוד, טוב. אהבנו בכל מקרה, יש לי גם כמה עשרות אלפי צפיות, אז אנחנו לא לבד בעניין הזה. אבי ומנדי פיאמנטה, תודה רבה לכם. בבקשה.